שמתכווצים בגילאי הם כבר למדו איך להצניע את עצמם טיפות גדולות זולגות מכל לילותיהם טיפות גדולות זולגות על אלבונם את רוחקת ואינך רואה אותה הם מקבצים את חיוכייך בגניבה ומבטך עוד לא פגש ומבטה עוד לא אמרת להם מילה טובה עם אהובה יחייף קירוך איתך אני כותך גידה אם לשנות כבר יש אותך לא יברך אנשי הגשם יחתירוך ומלכתם היחידה ויחלקו איתך את לחם צערך ויחלקו איתך את לחם צערך עוד חוגגת ואינך זקוקה להם אנשי הגשם מביטים בך בחמלה לו רק יכלו היו נותנים את חייהם לשמור אותך מעוני או מחלה אנשי הגשם ממתינים לך בפינה נאמני קצב סבלני כזמן וכל יום שעובר כל חודש כל שנה לוקחים אותך לעבר מפתנה כשאוהבייך ישכחו וכל כלבייך הם בחור אנשי הגשם יעשו חל מיטתם והם ירימו את ראשך וימצו את יושך לחממך בפירורי אהבתם